מתבססים עם חופש, חופש מגבולות, חופש מתלות וחופש מהקרקע. מה שחסר לכולנו זה משהו שיכול להוביל אותנו למקומות יפים, מקומות טובים של כבוד בין אדם לטבע ובין אדם לחברו. קודם כל זה מרגש, לראות אנשים באים, לראות שני סיסים שמשתחררים, ואני חושב שאם נחבר את זה לתל אביב, העיר הלבנה, ועם הדתות, אנחנו פה עם הסיסים עושים פה מהפך בנושא של הצפרות.